השנה תענית אסתר, כמו שהשולחן ערוך כותב, השנה תענית אסתר, מקדימים אותה ליום חמישי. זה בעצם יצא י"א באדר, כי בדרך כלל הצום הוא י"ג באדר. י"ג באדר השנה זה יוצא בשבת. שבת לא צמים. אז למה לא נצום ביום שישי? בואו נקדים את זה ליום שישי. למה צריך להקדים את זה ליום חמישי? מה הסיבה שמקדימים את זה ליום חמישי ולא צמים ביום שישי? זאת אומרת, המשנה ברורה, בגלל התחנונים שיש, והאדם צריך להכין ביום שישי צורכי שבת. סיבה שיש תפילה ארוכה קצת, יש תחנונים, אולי בזמנם התפילה הייתה יותר ארוכה מהיום. ייתכן. כי סוף סוף, גם שאנחנו מוסיפים כמה תחנונים ביום של תענית, כמה כבר אנחנו מוסיפים. בשביל זה לא לצום ביום שישי? רק בשביל זה לא לצום ביום שישי? הקדימו לך את זה ביום חמישי בגלל התחנונים שיש, שזה יעכב אותך מצורכי שבת. אז אולי בזמנם היו יותר מעריכים בתפילה בתענית אסתר, ולכן אם זה נפל ביום י"ד, י"ג יוצא ביום שבת, אז אנחנו מקדימים את זה ליום חמישי ולא יום שישי, כדי שאדם יהיה פנוי לצורכי שבת. תראו כמה יש חשיבות להכנות צורכי שבת. כאילו, חז"ל העיפו לנו את הצום, הקדימו לנו אותו ביום אחד, בשביל שנהיה פנויים להתעסק בצורכי שבת. צריכים לבטל את זה. צריכים לבטל את זה, למה לדחוף? בטל זמנו, עבר זמנו, בטל קורבנו. לא. למה לבטל? כי זה עבר, זה לא היום שלו, סתם לצום כאילו. יום חמישי, למה? יום חמישי זה היום שלו. לא, היום שלו זה בזה. י"ג. למה? תשעה באב אתה דוחה? תשעה באב אתה דוחה? אם הוא נופל בשבת, אתה דוחה אותו ליום ראשון. אז מה שאומר, בוא נגיד זה חמור, אבל פורים זה תענית של... לא, אין דבר כזה, זה תענית חובה, זה לא תענית, זה יותר תענית רשות, אולי פה אתה צודק, כי זה תענית רשות. בדיוק. אבל בכל זאת, חז"ל לא הפקיעו את זה. יכול להיות שיש דעות כאלה, בראשונים צריך לראות, אבל מר"ן פוסק שמקדימים את זה ליום חמישי. יש משנה ברורה כותב, שאם היה אחת שהוא לא ידע שצמים ביום חמישי, הוא לא ידע. חשב כמו ויצמן שבטל הצום. כמה שעבר התאריך י"ג זה שבת, אז לא צמים. אז הוא לא צם ביום חמישי, הוא לא ידע שיש צום. ואז, במוצאי הצום נודע לו, הוא רואה את כולם אוכלים, שותים, הוא אומר, מה קרה? אמר למה, אתה לא יודע שהיה צום היום? וואי, לא ידעתי שהיה צום היום. לא צמתי. מה אני עושה? אומר המשנה ברורה, היה צום ביום שישי. וואו. לא צמת ביום חמישי, לא השתתפת בצער הציבור, אתה צום ביום שישי. לא צער, אבל זה חידה. איך יכול להיות שאדם צם ביום שישי? איך יכול להיות שאדם צם ביום שישי? הנה, אדם שלא ידע שיש צום, לא יודע מה, עבר עליו, הוא היה בבית כל היום, בכלל לא בא לבית הכנסת, חשב שמותר לאכול ביום חמישי, הוא לא ידע בכלל שיש. תצום ביום שישי, אבל הרב עובדיה שינה מהלשון של המשנה ברורה. המשנה ברורה מחייב לצום ביום שישי, אבל הרב עובדיה אומר, טוב לצום ביום שישי. אם טוב, לא חייב. למה? בגלל שהיום זה י"א, זה יום חמישי. חז"ל קבעו יום חמישי. חז"ל אמרו שאם י"ד יוצא בשבת, מתי הצום תענית אסתר? יום חמישי. אין דבר כזה יום שישי. חז"ל לא חילקו את זה לימים. הם קבעו יום חמישי. אז יום חמישי זה התאריך של הצום. לא צם, בסדר. אז יש לו בעיה שהוא לא צם, אבל הוא לא חייב להשלים את זה ביום שישי, לפי מרן הרב עובדיה. לא, שינה את הלשון. טוב להחמיר, משהו כזה, לצום ביום שישי. רגע, שנה הצום נופל בשבת? יוצא בשבת לצום? י"ד יוצא בשבת, י"ג יוצא בשבת. הצום מתי יוצא? תכלס, מתי זה צריך להיות? שבת. אז למה לא עשו יום שישי? לא הבנתי. בגלל שאנחנו צריכים להתכונן צורכי שבת, והתפילה היא ארוכה, וזה יעכב לנו את צורכי שבת. יום שישי זה תפילה ארוכה? כן. של התענית. אתה מוסיף שם זה, ויש פרשות ההיכל, משה, ויש את החנונים. הגגי. יש את החנונים שאומרים בצום, בתענית, מוסיפים. בצום. אז אין, אז חז"ל רצו שאנחנו לא נתעכב יותר מדי, משום הכנה, שלא נעכב לצורכי שבת, אז הקדימו לנו את זה ליום חמישי. דיווחים להם צום ליום שישי, לא יש יום שישי. רק 10 בטבת, שזה, רק זה יכול לצאת ביום שישי. בשבת זה יכול לצאת, האמת. אבל לא עכשיו, בזמן שאנחנו מקדשים את החודש על פי הראייה, אז זה יכל להיות 10 בטבת בשבת. אבל ביום שישי יש צום, כן, יש צום ביום שישי, יש, 10 בטבת יכול לצום, הנה, שנה שעברה, אכל ביום שישי. אבל שם זה יותר חמור, זה צום שהוא יותר חמור. צום תענית אסתר הוא צום קל, הוא לא דומה ל4 צומות. תכף נראה מה ההבדלים בין 4 צומות, איזה השלכות הלכתיות יש בין 4 צומות לבין תענית אסתר. אז לכן, מי שלא צם ביום חמישי לא ידע, אז נכון שיצום ביום שישי. המשנה ברורה כותב שאם היה ברית מילה ביום חמישי,
ברית מילה ביום חמישי, עופר. עשו ברית מילה, רך הנולד, נימול ביום חמישי. אומר המשנה ברורה, כולם אוכלים, הרמה כותב, כולם אוכלים וצמים ביום שישי. ככה הרמ"ק פוסק. כי זה יום חמישי, וזה לא צום חובה מעיקר הדין, אז לכן אנחנו יכולים לשחק איתו. בעלי הברית, לא רק בעלי הברית, כל המוזמנים יאכלו ביום חמישי, וביום שישי יצומו. אבל כל האחרונים חלקו על הרמה. כל האחרונים אמרו, מה פתאום? אין דבר כזה. הצום הזה נקבע ביום חמישי. יעשו את הסעודת ברית במוצאי הצום. בשביל מה צריך עכשיו לצום ביום שישי? לעשות עוד יום, כאילו ליום לאלו ויום לאלו, אין דבר כזה. ביום חמישי צמים, ומה עם הסעודת מילה? יעשו את זה במוצאי הצום. ככה עושים אנשים שיש להם ברית מילה ביום של צום. דוחים את הסעודה לסוף הצום. מה ההבדל בין תענית אסתר עופר לשאר תעניות? מה ההבדל? אז דבר ראשון זה תענית של שמחה. זה לא תענית של אבל, של אבלות. שאר צומות, עשרה בטבת, בתמוז, תשעה באב, צום גדליה, זה תענית על אבלות. או צום גדליה, על הריגת גדליה בן אחיקם, אבל פה זה צום של שמחה. מה נפקא מינה? השלכה הלכתית. מותר לשמוע מוזיקה. סתם ככה, י"ז בתמוז, עשרה בטבת, צום גדליה, אתה יכול לשמוע מוזיקה? ככה מוזיקה, ככה מרקידה. אתה יכול לשמוע? לא. אתה צריך להיות בצער, אתה צריך להיות בהבל. בכל הצומות האלה, להשתתף בצערם של ישראל. אבל פה זה לא תענית של אבל, זה אבלות, זה תענית של שמחה. לכן אין שום בעיה לשמוע שירים באותו יום. או עוד השלכה הלכתית, חתן וכלה, בתוך 7 ימי משתה. בתוך 7 ימי משתה שלהם. צריכים לצום או לא צריכים לצום? בשאר צומות מה אנחנו יודעים? חתן וכלה. הוא התחתן בי"ג בתמוז. בי"ג בתמוז, או בתשעה בטבת, או בח' בטבת, הוא בתוך 7 ימי משתה שלו. מגיע הצום, חייב לצום. הוא והכלה חייבים לצום. אבל אתמול התחתנו. זה מתאים שהם עכשיו יצומו? מלך. אין מה לעשות. לא יבוא רגל שלהם, זה רגל שלהם, הרי חתן זה דומה למחלה, זה יום טוב שלהם, החתן והכלה, זה כמו יום טוב שלהם. אבל לא יבוא יום טוב שלהם, של יחיד, וידחה אבלות של רבים. אבלות של רבים. לכן הם חייבים לצום. גם אם חתנים חדשים, וביום לפני התחתנו, צריכים לצום. אבל בתענית אסתר זה לא משום אבלות רבים. זה לא משום אבלות בכלל. משום מה זה? משום זכר לנס שנעשה בי"ג באדר, שצמו שם. אז לכן, פה חתן וכלה לא צמים. כל עוד הם בתוך 7 ימי המשתה שלהם, הם לא צמים. מה הדין אחד שנעשה גרוש עם גרושה, או אלמן עם אלמנה? מה איתם? התחתנו יום לפני. י"ב באדר, התחתנו. מה הדין שלהם? י"א באדר, י"ג באדר, י"ב באדר, י' באדר. כמה זמן שמחה יש להם? גרוש וגרושה, כמה זמן שמחה יש להם? זה תלוי בשמחה. כמה הוא צריך לשמח אותה? 7 ימים? 3 ימים או יום אחד? 3 ימים. ברכה זה יום אחד, אבל שמחה זה 3 ימים. לכן גרוש וגרושה שבאים, הגרוש שבא גרוש עכשיו שניסה פעם שנייה, אז הוא בא לבית הכנסת, לא אומרים תחנון. 3 ימים ראשונים לא אומרים תחנון. לא 7? לא. כי זה נישואים שניים שלו. וגם היא זה נישואים שניים שלה. אבל אם אחד מהם זה נישואים ראשונים, הוא גרוש, אבל היא רווקה איתה, הוא התחתן איתה, יש להם 7 ימים. גם בבית כנסת יהיו 7 ימים? כמובן. לא אומרים תחנון? הוא גרוש. לא אומרים 7 ימים. גרוש שהתחתן עם רווקה. הוא עושה 7 ברכות, 7 ימים. 7 ימים, כן. למה? כי הוא נשא רווקה. רק אם שניהם גרושים או אלמנים, אז יש להם רק 3 ימים לשמחה. יום אחד לברכה ו3 לשמחה. אז לכן גם אצלהם, אם עכשיו נגיד באמצע, הם התחתנו בי"ב באדר, השנה זה י"א הצום, אז בי' באדר, כן? אז הם לא צמים. חתן וכלה לא צמים. אז אביה בן, מועל סנדק, ודאי שלא צמים. מנקת 2. מנקת, מעוברת, מעוברות, מנקות, הם לא צמות בשום צום. חוץ מעשרה בתשעה באב, ביום הכיפורים, לא צמות בשום צום. לא צמות בכלל. מעוברות ומניקות. אבל מה הדין? היא ילדה, אבל היא לא מניקה. כמה זמן היא לא צמה? 2. פרקו איבריה, כל זה אמרו.
אישה שילדה ילדה לא מניקה בכלל. ולא צמה, לא ולא מניקה. מניקה. 40 יום. ילדה בן, זכר או בת, לא משנה מה, והיא לא מניקה. שנתיים. תכלס היא לא מניקה. שנתיים היא נקראת מנקת. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו. אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. מתחילה לצום, אם היא חזקה. אם זה צום דחוי, לא. ככה למדנו פעם, הגמרא אומרת שאישה שילדה, איבריה מפורקים 24 חודש. 24 חודש איבריה מפורקים. לפי זה, כותב המהרש"ם מברזן, אחד מגדולי האחרונים שהיה בדור האחרון, בדור שלפני, המהרש"ם, ש-24 חודש, כיוון שהגמרא אומרת ש-24 חודש איבריה מפורקים, אז היא פטורה מלצום 24 חודש. איזה אבל אפילו דחויים. שהיא לא מניקה בפועל. רק דחויים, נכון? לא, כל הצומות. כל הצומות. חוץ מתשעה באב. אפילו שהיא לא מניקה בפועל, היא בתוך שנתיים, ללידתה, לא צריכה לצום. ככה כותב המהרש"ם. תשעה באב וכיפור לא. תשעה באב וכיפור לא. תשעה באב וכיפור חייבת לצום. אז כותב המהרש"ם, אפילו פסקה מלהניק, בתוך שנתיים ללידה, לא צריכה לצום. הרב עובדיה, פשוט יחווה דעת, פסק אותו להלכה. וככה הייתה הוראתו שנים על גבי שנים. עד שיום אחד יצא חזון עובדיה על פורים. חזון עובדיה על פורים. ושם הוא כותב, לא, בעקבות הרב מזוז, הוא חזר בו קצת. בעקבות התשובה של הרב מזוז בסנסן ליאיר, ספר שהוא חיבר, הוא חזר בו קצת, הוא אמר לו, רק אם היא ממש חלשה, אז היא פטורה אפילו שהיא פסקה מלהעניק, בתוך 24 חודש. אבל אם ברוך השם חזקה, היום אישה אחרי לידה, חודשיים, 3, חוזרת לעצמה. חזקה, בריאה ברוך השם, הולכת לעבודה, מרימה שולחנות, מרימה כיסאות. אז מה, תגידי לי שהיא לא צריכה לצום? אז הוא חזר בו מההוראה שלו, הרב עובדיה, חזר בו, וחילק, חילוק אחר. אם היא חזקה או לא חזקה. אז מה צריך להגיד לאישה כזאת? אישה ששואלת, אני בתוך 24 חודש, אני לא מניקה. לפני שנה ילדתי, אבל אני לא מניקה. אני צמה או לא צמה? זין אסתר, זין בתמוז, שרת בצום גדליה, כל הצומות האלה, חוץ מתשעה באב ויום הכיפורים. אז גברת, איך את מרגישה? אם את מרגישה חזקה ואת בסדר גמור, תצומי. תתחילי לפחות. תתחילי אני בתור לפחות. רב הייתי שואל את הרב תתחילי ובעלך, לפחות. אם יש לך כוח לרב עם בעלך, תצומי. תאמין לי, הייתי עושה שלום בית בכל עם ישראל. שנתיים לפחות הייתי עושה שלום בית. זה המדד, אתה אומר. כן, אם יש לך כוח לריב איתו, תצומי רז ביניים. זה תחשוב כוחות על זה. מיוחדים, לא, זה כוחות מיוחדים קבל. לא, טוב. אני מפחד להיות מכשפה, אז יכול טוב, להיות. על כל פנים, זה ההלכה היום, כאילו. יש כאלה עדיין מחזיקים בהוראה של הרב עובדיה, רבנים, שהם מחזיקים עדיין בפסק של הרב עובדיה לפני שהוא חזר בו. הם ממשיכים להורות ככה. ומי הוא למד את זה? מהמהרש"ם, מהמהרש"ם. מהגמרא בנידה, כן, של 24 חודש באיבריה מפורקים. אז לכן היא לא צמה. אז היום זה השתנה קצת, חזקה, לא חזקה. זה אישה שהיא לא מניקה, אבל היא בתוך 24 חודש. מניקה, ודאי שהיא צריכה לצום. שלא צריכה מעוברת, שהיא לא צריכה לצום. מעוברת, אישה בהיריון, מה דינה? צריכה לצום או לא צריכה לצום? בהיריון. יש מניקות גם חזקות, מחילה, מה המדע? לא משנה, יש לא מניקות משנה, כמו לא ברזל. משנה. מניקה היא ויש גם בגדר אחת של מניקת, חולה. אבל בזמנם היו מניקות 10 שנה. לא משנה. מניקה היא בגדר של חולה, וזה גם יכול להזיק לחלב שלה. לא, פטרו אותה. לא מתווכחים עם ההלכה. נכון שיש מניקות? בזמנם, אז לא היו צמות בכלל? לא. 24 חודש לא היו צמות. לא, מניקות. מקצוע. מניקה של מישהו, מקצוע. גם היא לא הייתה צמה, כן? כי היא מניקה. יש מישהו שהיא מניקה. יש אישה שהיא לא מניקה כל היום. התינוק שותה גם, אוכל גם וגם. מה הדין באישה כזאת? גם? גם וגם. לא זאת צם. אומרת, אור לציון, לא צריך שהיא רק תניק בשביל להיפטר מהצום. איזה שהיא מניקה לפרקים, גם כן היא פטורה מהצום. סוף סוף. צריך לפחות שמניקה עליה. פעם אחת ביום צריכה לפחות, אם לא מתייבש. שמניקה עליה. היא מניקה לפעמים, כן. זה בסדר. עכשיו, חולה, אז אמרנו יולדת, כל 30 יום אין על מה לדבר בכלל. כל 30 יום. אחרי 30 יום אנחנו שואלים אותה איך היא מרגישה. אותו דבר אישה שהפילה. אישה שהפילה, עד 30 יום היא פטורה מהצום. כי הפלה זה כמו לידה. הפלה זה סוג של לידה, סך הכל. יוצא לה גוף יוצא לה עבר מהגוף שלה. תלוי, כן, לא, כמה, מה הגודל. אבל יוצא לה, זה כמו לידה ממש. לכן 30 יום, המפלת הזו
אישה שהפילה 30 יום היא פטורה מהצום. אין על מה לדבר. קיסרי גם? כמובן, קיסרי זה כמו לידה. בגלל לידה לכל דבר. בטח. לכן, זה... השנה, צום גדליה, צום תענית אסתר, יוצא ביום חמישי. מה נפקא מינה? מה נפקא מינה שאול? יום חמישי יש ספר תורה. תמיד יש ספר תורה ביום חמישי. אבל השנה אנחנו לא נוציא ספר תורה ונקרא פרשת שבוע. אנחנו נקרא פרשת ויכל משה של התענית, וגם במנחה. אנחנו יודעים שיש, קודם כל צריך לפחות 6 מטענים. כדי להוציא ספר תורה צריך לפחות 6 מטענים. יש בית כנסת, כולם סקנים, עופר, כולם סקנים, אף אחד לא צם. כולם שם פנסיונרים, מעל גיל 80, אף אחד לא צם. אפשר להוציא ספר תורה? בבוקר, שחרית? כן. אם זה שני או חמישי מוצאים פרשת שבוע. יפה מאוד. פרשת שבוע? פרשת שבוע, כן. וואו. כי הם לא צמים. אין להם 6 שצמים. אבל אם יש לפחות 6 שצמים, מוציאים שם. אז ודאי מוציאים ספר תורה. אבל היה רק מעשה. התחילו לצום. היה מעשה. הם רק התחילו, זה בוקר. לא לא משנה, יודע מה יהיה. לא משנה. הם יודעים שהם אוכלים במהלך היום. היה איזה מקרה, היה 9 בבית הכנסת, היו 6 שמטענים. זה היה בתענית, גם אחד מהתעניות, 6 מטענים, 3 שלא מטענים, היה חסר להם 1. יצאו החוצה, תפסו איזה בן אדם, בכלל לא דתי, לא דתי. אז הוא לא צם, בסדר, יש לנו 6 מטענים, מה אתה רוצה? יש לנו 6 מטענים. הכניסו אותו, בוא, נוכל להוציא ספר תורה, נוכל להגיד יעננו, נוכל להתפלל כמו שצריך. האם עשו נכון או לא נכון? הכניסו אחד שבו להתפלל. יש פה 6 שמטענים, 4 שלא מטענים. אבל אחד הוא לא מטענה מחמת הפקרות. לא בגלל שהוא זה. הם 3 האלה שלא מטענים, אנשים מבוגרים, אסור להם לצום. הרופא אסר עליהם לצום. הוא לא צם בגלל שהוא לא מכיר ביום הזה בכלל. זה לא מעניין אותו בכלל. גם אחד כזה, אם יש 6 מטענים, ויש 4 כאלה, או אחד כזה, אנחנו יכולים להגיד שהוא משלים למניין? הרב עובדיה אומר, בשום פנים ואופן לא. וואו. בשום פנים ואופן לא. 6 שמטענים ו4 שמשלימים להם, זה אנשים שיש להם סיבה למה הם לא צמים. אבל אדם שאין לו סיבה למה הוא לא צם, יכול להיות בן אדם דתי גם, מסורתי. הוא לא מכיר בצום הזה. יש אנשים מסורתיים, הם לא מכירים בצומות האלה. מה זה אם בתמוז 10 בטבת? על מה אתה מדבר איתי? אני יודע כיפור, 9 באב, זה מה אני יודע. אל תגיד לי צומות אחרים. ככה הוא חי. בתפיסה כזו הוא חי כל החיים שלו. ככה הוא ראה אצל ההורים שלו, אין דבר כזה, צומות, זה. מה זה הצומות האלה? מאיפה הבאת אותם? זה, הוא לא יכול להצטרף ל6 שמטענים. הוא לא יכול. כי הוא לא פטור בגלל הוא לא צם בגלל שיש לו סיבה למה הוא לא צם. סיבה מוצדקת. שהרופא עשה לו משהו כזה. חידוש, כן? אנשים לא יודעים. מה אנשים יודעים? 6 צמים. זהו, 6 צמים נגמר. זהו, תביא לי 4 גם מהשוק. מה פתאום? אין דבר כזה. 4 שמשלימים על 6 שמטענים זה 4 שלא צמים בגלל שיש להם סיבה מוצדקת, הלכתית. עכשיו אחד כזה מתפלל כל יום, בא כל יום למניין. נו. מניין צפוף כזה. 10 אנשים, נגיד אפילו הוא 8. מזלזל בצום הזה. לא, אתה לא שואל אותו, מה, תשאל אותו עכשיו? לא. כי סתם בן אדם שבא לבית כנסת, וגם אם הוא אומר לי שהוא לא צם, אני אתלה את זה בזה שיש לו סיבה שהוא למה הוא לא צם. אבל אם אני יודע שיש בן אדם כזה ספציפית, אני מכיר, אני יודע, זה הבן אדם הזה, דיברתי איתו. זה לא מעניין אותו הצום של תענית אסתר. הוא לא רואה בזה חובה לצום, הוא לא רואה בזה שום סיבה לצום. לא להוציא ספר תורה? לא מוצאים ספר. כולם ישאלו וזה, יגידו בגללו, יעשו לא בושות. מוצאים, אין מה לעשות. זה ברכות לבטלה. זה ברכות לבטלה. זה דוגמה זאת. אז במנחה, אז בשחרית, יש לנו גם ככה פרשת שבוע, אז נוציא פרשת שבוע. אם יש לנו אחד כזה בעייתי. אבל במנחה מה נעשה? במנחה לא נוציא ספר תורה. אם יש כאלה שהם משלימים, והם לא צמים בגלל שהם לא מכירים ביום הזה, ולא רואים בזה צורך לצום, מסיבות השמורות עמהם, אז ודאי שאנחנו לא נצרף אותם. יום חמישי זה גם במגילה, כאילו. יום חמישי יום, שהמגילה זה מוצאי שבת. רק התענית היא מוקדמת. רק התענית. אבל, אז ביום השנה שזה יוצא, שני וחמישי, אותו דבר כהן ולוי. כהן ולוי, אם לא צמים, לא יכולים לעלות. לא יכולים לעלות.
אבל השנה כן. אם זה ביום חמישי, אפילו פרשת ויחל משה. קוראים ויחל משה, את של התענית. אבל יש כהן, אבל הוא לא צם. יש לו סיבה למה הוא לא צם, הוא מבוגר, הרופא אסר עליו לצום. יכול לעלות כהן. למה? כי זה חמישי. יום חמישי. זה יום של ספר תורה. זה בחו"ל. לא משנה. זה יום חמישי סוף סוף. הצום יוצא ביום חמישי? יש לי כהן שלא צם, אני יכול לעלות אותו? כן. יש לי לוי שלא צם? יכול לעלות כל אותו. הצומות זה ככה? עכשיו ההלכה הזאת? כל הצומות שהם נופלים בשני או חמישי, ויש כהן שלא צם? לא כהן, אחד להגבהת ספר תורה, לחג, הכל יכול לקחת? לא, לחג בא, אין שום בעיה. שמעתם מי שלא צם? לא. לא, מה פתאום? כתוב את זה. או לחג, בא, כן. גלילה, מה אכפת? כתוב. לא כתוב בשום מקום. בטוח? בטוח 1,000,000%. אין דבר רק כזה. העלייה? רק העלייה, בגלל שיש ושלא ברכה צם שם. ספר תורה? בגלל שיש ברכה, זה ברכה לבטלה. אבל בשני וחמישי, שבלאו הכי היה אמור להיות ספר תורה, גם כהן ולוי שלא צמים יכולים לעלות. כמובן שלא לתת להם לכתחילה לעלות, אלא אם כן אין כהן או לוי אחרים. אז מתירים להם לעלות, כי זה שני או חמישי. אבל במנחה זה לא יעזור שני וחמישי. מה זה יעזור? אין ספר תורה. כי גם ככה אין ספר תורה במנחה. אז פה, אנחנו נצטרך להגיד להם שהם לא יכולים לעלות, עם כל הכבוד והצער, הוא לא יכול לעלות, יש כאלה נפגעים, הוא לוי, הוא נפגע, או כהן, הוא נפגע שהוא לא עולה. מה אתה נפגע? אתה צריך להסביר לו שזה אסור לפי ההלכה, מי שלא צם, לא יכול לעלות לספר תורה. מי שלא צם, אפילו שהוא לא צם ביתר, הוא לא יכול לעלות לספר תורה. זה לגבי תענית אסתר. יש השנה, שנה מעוברת. יוסי. ואתה, בתור אדם שמתעסק הרבה עם חתני בר מצווה, כן? באים חתני בר מצווה, שואלים אותך, יוסי, אני לא יודע, מתי אני צריך לחגוג את הבר מצווה? גם בהזכרה זה שייך, כן? מתי אני צריך לחגוג את הבר מצווה? אני נולדתי באדר. השנה יש אדר א', אדר ב'. מתי אני חוגג את הבר מצווה שלי? אדר ב'. הוא אדם יש לו הזכרה. הקרוב שלו נפטר לפני 50 שנה, באדר. עכשיו, יש שתי אדרים. מתי הוא צריך לעשות לו הזכרה? באדר א' או אדר ב'? ב'. ככה זה התשובה? ב', ישר אתה אומר לו, חותך. בגלל המגילה, שהיא בב'. מה זה קשור למגילה? שהם עשו את החודש האמיתי, התוספת זה א'. חגגו את האדר. עיקר האדר זה אדר ב', נכון. אז זה מה צמוד שאנחנו צריכים לניסן. להגיד לחתם בר מצווה. חתם בר מצווה בגיל 13, הוא נולד באדר. השנה מתי הוא עושה בר מצווה? הוא נולד בח' באדר, בסדר? ח' באדר הוא נולד. ח' באדר יהיה הבר מצווה שלו. איזה? אדר ב'. גם אזכרה אותו דבר. קצת קשה אבל לגבי בר מצווה, כי באמת צריך לדייק ביום שם. אז גם אזכרה אותו דבר ככה. אדם שנפטר לפני 5 שנים, לא יודע מה, באדר, אז עכשיו הוא רוצה לעשות אזכרה לאבא שלו, אז אומרים לו, מתי אומרים לו, תעשה לו באדר ב'. משה רבנו נפטר בזין באדר. מתי עושים את היום לימוד, האילו, הצום, יש כאלה צמים, יש כאלה מטענים, יש כאלה לומדים. מתי עושים את זה? אדר א' או אדר ב'? העיקר זה אדר ב'. אנחנו אדר ב'. אבל הלימוד הזה, הרב עובדיה אומר, טוב לעשות אותו גם באלף. לא משנה, העיקר זה אדר ב'. אבל מה הדין? שכשהוא היה שנה מעוברת, הוא נולד בשנה מעוברת, באדר א'. באדר א'. אז גם פה נגיד לו אדר ב', בר מצווה. לא. גם פה נגיד את האזכרה תעשה באדר ב', לא. אבל כשהוא נולד גם היה שנה מעוברת. כשהוא נפטר גם היה שנה מעוברת. והתינוק הזה נולד, שהוא נולד, היה אדר א', הוא נולד באדר א'. ודאי שבאדר א' הוא יעשה. אין ספק בכלל. אין שאלה. מתי עושים באדר ב'? זה שנולד באדר רגילה, שנה רגילה. שנה פשוטה. הוא נולד באדר, אז הבר מצווה של תהיה בגיל 13 באדר ב'. ההוא נפטר באדר, היה שנה פשוטה. אז האזכרה שלו תהיה באדר ב'. אבל אם הוא נפטר באדר א', או נולד באדר א', אנחנו נעשה לו את הבר מצווה, או את האזכרה באדר א'. תמיד זה ככה. יש לו טעם לזה? למה? כי העיקר זה אדר ב'. למה? בסדר, סתם. כי הוא נקבע בגלל מה שהוא אומר, בגלל פורים שנקבע לאדר למה ב'. קוראים לקרוא באדר ב' גם? זאת שאלה. צמוד לניסן, זה היה במסורת. כי אדר זה חודש העיבור, אדר א' זה חודש העיבור, הוא לא העיקרי. העיקרי זה אדר ב', הסמוך לניסן. איזה אדר, זה הגמרא אומרת, איזה אדר הוא העיקרי? זה שסמוך לניסן. זה שסמוך לניסן. שצריך לסרוק אותם בסמיכות לניסן. כל נכון, הפעם בגלל זה הפרשות. אנחנו, כן, בגלל זה אנחנו מחלקים את הפרשות עכשיו, כן? ויקל, ויקל, פקודי, כן.
ויקל פקודי, שאחד חשב שהשבת זה היה ויקל פקודי. אז ביום שישי, ברגע האחרון, הוא שאל אותי, אבל הוא בא לקרוא ויקל פקודי. אז באמת יש שאלה, אם אדם קרא, שתיים נקרא באחד תרגום, ויקל פקודי, כי הוא חשב שזה מחובר. יצא ידי חובה. אז הוא יצא ידי חובה או לא, לא? זה לא הזמן שלו, צריך להשלים את הפיקודי אחר כך. לכאורה לא הגיע הזמן, כן. לא הגיע הזמן. הזמן מתחיל משבת. משבת במנחה מתחיל הזמן של הפרשה הבאה. פקודי מה קשור? לא קשור פקודי. פקודי זה רק בשבת, שבת במנחה התחלנו להגיד כמו פקודי. הפרשה האחרונה, משלים אותה אחרי שמחת תורה, משהו כזה, לא? לא, זה בדיעבד, רק שמחת תורה אפשר להשלים. לא, לא. הפרשה האחרונה לפני בראשית. וזאת הברכה. זאת הברכה, צריך לעשות אותה אחרי שמיני עצרת. אחרי שמיני עצרת. שמיני עצרת, או אם לא, אז בשמחת אז תורה. אני קראתי לפני שמיני עצרת, אמרו צריך להשלים את זה עוד פעם, לקרוא את זה אחרי שמיני עצרת. לכאורה, כן, כי לא הגיע הזמן. אבל שם זה לא כל כך מדויק, כי שם אנחנו כבר מתחילים לקרוא אותה, שבועיים לפני, כן. במנחה. אז יש פוסקים שאומרים שזה בסדר, אם הוא קרא, אז זה בסדר. כי כבר התחלנו לקרוא אותה. אם לא התחלנו, אז פה זה לא שייך, אבל פה התחלנו כבר לקרוא אותה, אז יש כאלה שזה בסדר. אז לגבי הבר מצווה, זה הכלל. מתי אתה חוגג לו בר מצווה, מתי אתה עושה לו אזכרה, תלוי מתי הוא נולד. אם כשהוא נולד זה היה שנה פשוטה, אדר ב'. אם זה שנה מעוברת, והוא נולד באדר א', אז אדר א', נולד באדר ב', אז אדר ב'. לכן אז זה הדרך. טוב. בסימן תרפ"ז, השולחן ערוך כותב, חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולחזור ולשנותה ביום. ושל לילה זמנה כל הלילה, ושל יום זמנה כל היום, מהנצח חמה עד סוף היום. מקרא משעלה מדו שחר יצא. בעצם מה הגולת הכותרת של פורים? כאילו, המצווה המרכזית, כמו שאומרים. המגילה. זה קריאת המגילה. למה? כי בזה אתה מפרסם את הנס יותר מכל דבר אחר. במתנות לאביונים אתה לא כל כך מפרסם את הנס. מתנות לאביונים, גם כל השנה אני נותן מתנות לאביונים. סעודה, אני עושה כל השנה סעודה. לשלוח מנות, גם, זה לא כל כך מפרסם את הנס. מה מפרסם את הנס? המקרא המגילה. לכן מגילה זה המצווה שהיא הכי מרכזית ביום פורים, וצריך לחזור ולקרוא אותה גם בלילה וגם ביום. למה? שמע פעמיים. זה מגילה אחת וזהו. או בלילה או ביום. לא. כי הם היו זועקים גם בלילה וגם ביום. כיוון שהם היו זועקים גם בלילה וגם ביום, אז על זכר לזה אנחנו קוראים את זה גם ביום וגם בלילה, כמו שכתוב בפסוק, אלוהי יקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. יומם ולילה. אני צריך לקרוא את המגילה גם ביום, גם בלילה וגם ביום. השנה זה יוצא במוצאי שבת, כן? אז זה יותר קל. אנחנו לא באים בתענית. בדרך כלל שבאים בתענית למגילה בלילה, קצת קשה. יש כאלה שתואמים משהו לפני, אבל יש כאלה שבתי כנסיות שהם עקשנים, שם אין. לא, מה פתאום, לא אוכלים לפני מגילה. לא תואמים לפני מגילה. זה טעות. למה זה טעות? כי זה הלכה מפורשת בשולחן ערוך. לפני קריאת שמע דאורייתא מותר לאכול, לטעום עד כביצה. קריאת שמע דאורייתא. לפני מצווה דאורייתא, תקיעת שופר. מותר לאכול עד כביצה. למה? כי זה אכילת ארעי, לא חוששים שמטה תימשך ותיגרם. אז גם אותו דבר בקריאת המגילה. אתה רוצה לאכול, לטעום משהו לפני המגילה, אז תאכל, אין שום בעיה. זה לפי הסוד אבל. להיות בתענית כן, בזמן. יש שתיים לפי הסוד. יש אולי על פי הסוד. כי כל הרעיון הוא צומו עליי ואל תאכלו וזה. עכשיו פתאום אתה בא שבע על המגילה. לא, אבל זה לא קשור. זה לא קשור. זה לא בגלל שהם צמו, אז אנחנו צריכים לבוא צמים למגילה. אנחנו צריכים לצום בגלל שהם צמו. בי"ג באדר. אבל לא צריכים לבוא למגילה וזה. אדרבה, לפעמים מגילה. לפעמים אדם תקל עליו. אם אתה יכול להקל עליו, למה אתה לא תקל עליו? אם יש עניין להקל על בן אדם, למה לא להקל על בן אדם? רגע, עכשיו בערבית תהיה הבדלה ואז מגילה? הבדלה רק על הנר, וגם זה לא מובן, כן? הרי למה צריך לעשות הבדלה על הנר? כי אסור ליהנות מהאור בלי ברכה. אסור ליהנות מהאור בלי ברכה. אבל האור היה דולק מערב שבת, היה הולך ודולק. מה, אני עכשיו מחדש את האור? שבת נהניתי בו. כן, כל שכן מות לא שבת. משנה. טוב, ככה ההלכה, שאסור ליהנות מהאור קודם הבדלה, קודם מאורי האש, לכן עושים מאורי האש, ושאר ההבדלה עושים אחר כך בבית, את הנר ואת הבשמים ואת ה... אז זה יהיה בתוך שבת, זה יהיה, שנבוא יין ובשמים. לערבית בתוך שבת. במגילה מותר לטלטל אותה.
לא, את המגילה יש בעיה לטלטל, איך אתה מטלטל? למה לא? אתה מטלטל את המגילה. אם אני לוקח ספר, זה מותר לקרוא בה בשבת. המגילה היא לא מוקצה, מותר לקרוא בה בשבת. כי המגילה מותר לקרוא בה בשבת. זה כתבי קודש. מי שמטלטל הכנה, מה עם הכנה? מה עם הכנה? ללמוד. מכין מקודש לחול. נכון. איך אתה מוציא אותה לפני השקיעה? אז בוא נגיד, אם שקעה חמה, אז אפשר להקל. אם שקעה חמה אפשר להקל. שקע, אבל יצאנו לפני. כן, אבל רוצה לצאת לפני. נכון. אז איך אתה מביא את המגילה לפני? מה לעשות? שירים את זה בבית כנסת. אז אפשר להביא אותה ביום שישי. אבל אתה מפחד שלא יגנבו לך וכולי וכולי. אז לא יודע למה הרב עובדיה החמיר, הוא צריך להביא אותה אחרי צאת הכוכבים. כמובן שאפשר גם בבין השמשות. אבל אני אומר שאם אדם רוצה, יביא אותה מבעוד יום, יקרא בה קצת. כי יוצא שהוא לא יכין בשבת לחול, כן. יקרא בה קצת. ויש יכולים לפתוח אותה בערב, לא? בסדר, אז יפתח קצת, לא יתקול, יפתח קצת, יקרא כמה פסוקים. יוצא שהוא לא יכין בשבת לחול. נכון שזה הרמה כזאת, זה הרמה. תכלס למה אתה קורא? אתה בכלל לא רוצה לקרוא. הבאת אותה בכלל למגילה, שיהיה בצאת הכוכבים. אז לא, סוף סוף אתה השתמשת בזה בשבת, אז לא הכנת בשבת לחול. מה אתה רוצה? אז זה פתרון. או פתרון, כמו שאמרנו, להביא אותה מערב שבת, או להביא אותה אחרי צאת הכוכבים. או על ידי קטן. לא? קטן זה בעיה? הכנה על ידי קטן, גם אפשר, כן, על ידי קטן לא מצווה. אפשר לתת לו לעשות הכנה. זה לא איסור חמור כזה, לכן אפשר להקל על ידי קטן. עכשיו, במוצאי שבת, השנה, האם יש עניין להחמיר ולקרוא את המגילה לפי זמן רבנו תם, מוצאי שבת של רבנו תם, או לא, צאת הכוכבים, תקרא את המגילה. כל השנים אתה יכול להגיד לי שזה לא יוצא במוצאי שבת, מה אתה מטריח אותי? אתה מחכה לזה, אני גם ככה בצום. אתה מטריח אותי עוד לרבנו תם? אבל במוצאי שבת, שבלאו הכי אנחנו אכלנו ושתינו, ושבענו, וברכנו, אז למה פה שלא להחמיר לחכות לזמן רבנו תם? מה אתה אומר יוסי? כי מה אתה עושה זמן בסך רבנו הכל? תם, נקרא את המגילה. מה אתה עושה? כאילו מה זה? אתה לא מחלל, לא עושה כלום. לא, שום מלאכה. להתחיל את המגילה, כי לפי רבנו תם, עוד אתה בשבת? קורא את המגילה בי"ג. בסדר, מה אתה קורא את המגילה בי"ג? אנחנו מחמירים אבל לאיסור שבת, לא אומר לדברים... נכון, אנחנו מחמירים בדאורייתא. כן. כיפור, שבת, אנחנו מחמירים. אבל זה מצווה שבאה פעם בשנה, מדברי קבלה. גם זה מצווה מדברי קבלה. האמת שבלילה זה מדרבנן, ביום זה מדברי קבלה. הקריאה של הלילה היא רק מדרבנן. אבל אחרי שקיעת החמה זה כבר מחר. לא, לפי לא. רבנו תם זה יום גמור. לפי רבנו תם, צאת הכוכבים שלנו, יום גמור. עוד 54 דקות, יום גמור. אז מה? מצווה שבאה פעם בשנה, חביבה כל כך. לפי רבנו תם, שהשולחן ערוך פסק אותו. נכון? לא נהגו בארץ ישראל כמו רבנו תם. לא נהגו בארץ ישראל כמו רבנו תם. נהגו כמו הגאונים. צאת הכוכבים של הגאונים. אבל בכל זאת, אולי כן, יש איזה עניין. הרב עובדיה אומר שכן. הרב עובדיה אומר שכן, יש עניין להמתין מוצ"ש לפי רבנו תם לקריאת המגילה. מה עם תורך ציבור? יפה מאוד. אז באמת, זה צריך להיות מוסכם בעיני הקהל. זה צריך להיות מוסכם. יש בתי כנסיות שהנהיגו, ככה הם הנהיגו, שמתפללים, מוצאי שבת, רבנו תם. לא יודע, יש להם שיעור, עושים שיעור, יש כאלה. אבל סתם בתי כנסיות, רוב העולם, רוב בתי הכנסיות, לא ככה. צאת הכוכבים, מתפללים ערבית. אז מה תגיד להם עכשיו? בגלל שהחומרה הזו שיש עניין לעשות כמו רבנו תם, לקרוא את המגילה, לצאת גם לידי חובת רבנו תם, כי לפי רבנו תם, תכלס לא יצאנו לידי חובת מקראת מגילה. קראנו את זה מבעוד יום. האמת, זה לא פשוט להגיד שלא יצאנו, אבל לא משנה. אבל זה לא נכון, זה נכון מה שהוא אומר, יש בזה תורך, יכול להיות בזה תורך ציבור. יש אנשים שיש להם מוצאי שבת מה לעשות. הוא לא עכשיו, יש לו דברים מה לעשות. וגם ככה השבת קצת יוצאת עכשיו יותר מאוחר. האמת, עדיין לא מחליפים שעון קיץ, אבל רק שבוע אחרי פורים מחליפים. מי שיסתכל בלוח אור החיים, טעו שמה. שמה כתוב שמחליפים את השעון ביום חמישי, שזה יומיים לפני פורים. ככה כתוב בלוח הזה, הנה. זה הלוח הזה. כתוב שמחליפים שעון שבת בי"א באדר. בלילה החלפה שעון לשעון קיץ. זה נכון, זה טעות. זה בדיוק שבוע אחרי. י"א, הם כותבים בי"א, שבוע אחרי, יום חמישי אחרי. פשוט תתחלף להם ביום שישי, זה י"ח. בי"ח באדר מחליפים לשעון קיץ.
אז לא להתייחס למה שכתוב פה, הם טעו. הסתכלתי בכמה לוחות. כאילו, חשבתי שאולי זה נכון, והסתכלתי בעוד 2 לוחות, שניהם זה באמת בי"ח. יוצא שהטעות היא באור החיים. קורה, זה קורה במשפחות הכי טובות, יכול לקרות גם להם. על כל פנים, מוצאי שבת, אנחנו לא חייבים לחכות לרבנו תם, ואדרבה, אם זה יגרום לטורח ציבור, אז ודאי זה יעשינו שכרנו בהפסדנו. לא צריך לעשות את זה. צריך לדעת שזמן קריאת המגילה הוא בצאת הכוכבים, לא לפני. למה לא לפני? כי זה עדיין ספק יום, ספק לילה. בין השמשות זה ספק יום, ספק לילה. לכן צריך לחכות לצאת הכוכבים. אפילו שזה דרבנן, ולכאורה אם זה דרבנן, אז בוא נקרא כבר מהשקיעה. כי השקיעה זה ספק יום, ספק לילה. מהשקיעה עד צאת הכוכבים ספק יום, ספק לילה. בכל לישן, לא רק בשמות שבת. בכלל, בכל התעניות, כל התעניות דרבנן. למה אנחנו מחמירים את צאת הכוכבים? יוסי, למה צאת הכוכבים? שקיעת החמה. תתיר לי לאכול. בכל הצומות. הדרבנן, לא כיפור. תתיר לי לאכול. תתיר לי לקרוא מגילה. תתיר לי נר חנוכה בשקיעה. למה? כי זה כבר, זה דרבנן, וזה ספק יום, ספק לילה, ספק דרבנן לכולה. נו, אז למה לא? כי המנהג פשט לחכות לצאת הכוכבים, ולא להקל בשקיעת החמה. אף על פי שבאמת מעיקר הדין היה צריך להיות ספק דרבנן לכולה. אבל ההוראה לא ככה, ההוראה לא ככה, וככה השולחן ערוך פוסק. למדנו על שבת. צאת הכוכבים. למדנו על שבת, שכל מה שפסקו חז"ל איסורים של שבת, נו. הם לא חלים עד לצאת הכוכבים של שבת. בין השמשות, נכון? נו. לא חלים כל האיסורים של דרבנן? של דרבנן. למה לא? רק מי שהיה טרוד ונחפז, שכח או משהו כזה, כן, מותר. בטח, ברור. כן, אבל הנה, בשאר צומות, לא ראינו שהתירו. בשאר צומות שזה דרבנן, קריאת המגילה, נכון. לא התירו. לא התירו. השולחן ערוך אומר, זמנה של לילה זמנה כל הלילה, ואז אומר המשנה ברורה, הכוונה, מה זה כל הלילה? של לילה זמנה כל הלילה, אבל מצאת הכוכבים. מצאת הכוכבים עד עלות השחר. זה זמן קריאת מגילה בלילה. עלה השחר, והוא לא קרא, אבל בלילה, בחוץ, לילה. עלות השחר זה חושך. לילה. אין דבר כזה. עלה השחר זה יום. לפי ההלכה, עלות השחר זה יום גמור. בסדר, שיקרא פעמיים. אז הוא לא קרא בלילה את המגילה. שיקרא פעמיים ביום. אדם לא יתפלל ערבית. מה הוא עושה? יתפלל ערבית פעם, שחית פעמיים, עופר. אז לא, זה פתרון. אדם שהיה אנוס, לא קרא בלילה. אבל, לא יודע מה, חברת חשמל, היה איזה תקלה, היה איזה משהו. בסדר, היה אנוס. במגילה זה לא ככה, במגילה עבר זמנו בדל קורבנו, זהו. למה לא? מה עם תפילת ערבית? ערבית זה לא, ערבית הוא חייב. נו, מה שונה תפילה מקריאת המגילה? במגילה לא חייבו אותו. מי אמר לך שלא חייבו אותו? מי אמר לך שלא חייבו אותו? תדיר שם. מה, אין תשלומים למקרא מגילה? לא, אין, אמרו שלא. שמעתי את זה כמה פעמים. ולמה בתפילת ערבית יש? כי אמרו שיש תשלומים לתפילה. מה ההבדל בין תפילה לקריאת המגילה? למה לזה יש תשלומים, לזה אין תשלומים? הלל יש לו תשלומים? לא. אותו דבר. קריאת שמע, לא, קריאת שמע לא ראית. יש תשלומים? אדם לא קרא בלילה. אין תשלומים. גם מגילה לא. רק בתפילה יש תשלומים. למה? כי תפילה זה כנגד קורבנות. קורבנות אתה חייב לשלם. מה זה, התחייבת? נדרת להביא קורבן לבית המקדש. לא הבאת. נדרתי ביום פלוני להביא. לא הבאת? אתה חייב, חביבי. תשלם. התפילה הם כמו כנגד קורבנות. מה הקורבנות יש להם תשלומים? גם אם התחייבת עוד קורבן. הקורבן ההוא לא ויתרו לך עליו. אותו דבר, תפילה. כל שאר הדברים, קריאת שמע, מגילה, הלל, כל החיובים שלנו, אין להם תשלומים. נר חנוכה, אין. אין תשלומים למצוות שזמנם הגיע, ועבר זמנם, עבר זמנו, בטל קורבנו. אדם לא היה איזה כל הלילה. ויש אדם שיש לו אפשרות לשמוע או ביום או בלילה. חייל בצבא, בעזה, כאילו אמרו, שמע, אתה רוצה לשמוע מגילה? אין בעיה. תבחר, או בלילה של פורים או ביום של פורים. ביום. מה אתם אומרים? מה יבחר?
עכשיו אמרת, אדם עובד במשמרות. דברי אתה לא קבלה. יכול. לא יכול. גם דרך הרדיו הוא לא יכול לשמוע. תכף נראה אם זה מועיל בכלל. יש מורים בדרך כלל. תכף נראה. אם נספיק. אז מה עדיף? לשמוע את המגילה בלילה או ביום? אמרנו בלילה זה מדרבנן. ביום זה מדברי קבלה. אז מה עדיף יותר? דברי קבלה. ולעומת זאת, מי אמר שלמחר? מי אמר שהוא יחיה עד מחר? חזק. מי אמר שהוא יחיה? קח את זה עכשיו בידיים. שאלו את הרדב"ז, אדם שיש לו אפשרות לצום או בצום גדליה או ביום הכיפורים. בצום גדליה זה מוצאי ראש השנה. יש לו איזה בעיה, הוא לא יכול לצום שתי צומות. או זה או זה. מה אמר הרדב"ז? צום גדליה. מה שיש לך עכשיו, כך. מאיפה אתה יודע מה יהיה? עד כיפור. תחיה, תמות, חס ושלום. מי יודע מה יהיה? זה יכול להיות, כי פה זה דאורייתא, מה זה הדבר הזה? כן, אבל בכל לא זאת, הסכימו איתו בטוח. זה נכון, לא- יש הרבה שחלקו עליו, אתה צודק, בגלל שזה דאורייתא. כן, זה לא... אבל הוא טוען, כיוון שיש לך עכשיו מצווה שאתה יכול לקיים אותה, בטח זה מציינה. לא מצוות דומות, זה מצוות אין משתי מצוות. אז נכון, דרבנן אפשר דומות. להתווכח, אפשר להתווכח עם זה, אתה צודק. עכשיו, אז יפה, אז בסתם ששואלים אותו, תגיד, איזה מגילה אתה, איזה מגילה אתה, תבחר, חייל בצבא, לא משנה מה, רופא, שמרות, עדיף ביום ולא בלילה, כי ביום זה מדברי קבלה, בלילה זה מדרבנן, לכן תמיד עדיף ביום ולא בלילה. קריאת המגילה של היום, הזמן של המרן שולחן ערוך כותב, מנץ החמה. למה? הרי אם מעלות השחר אתה כבר לא יכול לקרוא מגילה של לילה. זהו, עלות השחר הגיע, אתה לא יכול לקרוא מקרא מגילה של לילה, כי זה יום גמור. אם זה יום, אז למה אתה לא מתיר לי לקרוא את המגילה, והיום מעלות השחר? למה אתה אומר לי מנץ החמה? למה אתה אומר לי מנץ החמה? תתיר לי לקרוא מעלות השחר. בכלל, השאלה הזו היא נשאלת לגבי כל המצוות. קריאת שמע, תפילת שחרית, כל מצוות שזמנם ביום. למה הוא צריך לחכות עד הנץ? זה שיש חושך בחוץ אולי זה משנה את העניין. אבל זה יום גמור, חז"ל אומרים. עלות השחר יום גמור. התחושה של החושך. זה דיעבד, זה דיעבד. אתה אומר דבר מעניין, אבל זה לא הטעם העיקרי. מה הטעם העיקרי? כי לא היו בקיאים. לא היו בקיאים לדעת מתי זה בדיוק עלות השחר. היו פחודים, אם זה יגיד, או יגיד עלות השחר, לא היו בקיאים. אז אולי זה עוד לילה. הוא יבוא גם לעשות את זה בלילה, לא יצא ידי חובה. קורה משהו הם מה עשו? במציאות? יום ברור. יום ברור. מתי זה יום ברור? נץ החמה זה יום ברור. עופר. קורה משהו בעלות נץ השחר? המחר זה היום יום שאתה ברור. יודע, יפה. קורה משהו אבל בעלות השחר? היום שאני יודע מתי עלות השחר, היום יש זה- לי לוח. מה שנעשה- אז למה שלא עכשיו נעשה אבל אני יכול הכל בעלות להתאמן פועלים השחר? לכתחילה, אז בזמן אני לא יודע מה זה. לכאורה כן. כי מה הטעם שלא תתפלל מעלות השחר ולא תעשה את המצוות של היום מעלות השחר? ספק מה לילה. הסיבה? בגלל שאנחנו לא בקיאים. כן. אבל היום הכל כתוב. היום הכל מסודר. לא, אין ספק להיום, גם לגבי... אין שום ספק, יש לך לוח, הכל כתוב לך, לא עלות השחר. השחר. לא עד ביד גואל צדק. עלות השחר, זאת אומרת, יש זה תקופות בטוח בשנה. יום? ודאי שזה יום, יום מה? גמור. אבל מה קורה יום בעבר? גמור. אז למה קורה הרב משהו אומר שזה במציאות? דיעבד? זה השאלה, אז למה? קורה משהו במציאות אבל? שעלות השחר? זה כאילו... כן, יש משהו שאנחנו לא רואים. כן, יש משהו? כן, יש איזה משהו קטן סילוק של כן. החושך בהתחלה שלנו. יש, אחרי זה יש העיר פני המזרח, אחרי זה יש הנץ החמה. מבחינת לקרטט, אתה לא יודע מה זה. אנחנו לא רואים, אבל בגלל זה הם אז לא היו בקיאים, אבל היום גם אנחנו לא בקיאים. למה היו בקיאים? גם אם היום היו אומרים לנו תעלו אל הר גבוה, או אני יודע מה, לראות אם עלה השחר, אנחנו לא נדע להבחין במדויק מתי עלה השחר. אבל היום יש שלוחות, אז אם יש שלוחות, אז מה קרה? אז יש זריזין. מה עם זריזין? מה עם מעלת זריזין? איפה נעלם מעלת זריזין? היום יש לנו אפשרות לעשות את המצוות בעלות השחר, הכל כתוב. כן, אבל הגמרא מספיק כותבת שאחד יחשב ותיקים- ויעשה את זה ותיקים- בחושך, אז כבר לא שווה כלום. אבל אין, הוא לא יכול, כי זה כתוב. מתי חששו שהוא יעשה את זה בלילה? שלא היו בקיאים להבחין, מתי זה עלות השחר בדיוק. אז פה מה- חששנו, אז אולי למה יעשה את זה הוא- בלילה, הוא יחשוב שעלה השחר, אבל פה הוא לא יחשוב, כי הוא לא יטעה. יש תמיד הכל כתוב. הרב משתדלים ללמוד שזה קצת המידע בדיוק באמת. נכון? למה? אפשר- על מה ולמה? מה למה? כל הרעש? מה זה, גם- הגמרא אומרת, ותיקים היו מתפללים מעץ החמה, למה הוא מתפללים מעלות השחר? כי כי גם אז לא לא היו ידעו, בקיאים? גם אותו דבר, די. זו התשובה. די? אז מה חכמי התלמוד לא היה עדיין את הזה? אז אם היו יודעים, אז אלה שהיו, כתוב שבגמרא, זה מעץ החמה היו כותבים מעלות השחר? אלא המעלה שלהם יותר אז. כן, אבל אז לא היו בקיאים, לכן מהנץ החמה. אבל עכשיו, למה לא נחזיר עטרה ליושנה
ונתחיל להתפלל מעלות השחר. עופר, יש לך תשובה על זה? אז בא הראש, רבנו אשר, אומר, נכון, גם אם נגיד שאנחנו בקיאים, סוף סוף זה דומה ללילה. סוף סוף זה דומה ללילה. מה שרצה להגיד יוסי בהתחלה, סוף סוף זה דומה ללילה, אז חדות לא רצו. גם אם היו בקיאים, גם אם עכשיו אנחנו בקיאים ויש לנו לוח ואנחנו יודעים בדיוק מה זה עלות השחר, אבל זה נראה לילה. תכלס אתה יוצא החוצה, אתה רואה, זה חושך. אז זה נראה לילה, אז אל תעשה את המצוות של היום בזמן שזה נראה לילה. לכן תעשה תמיד אז אנחנו נפעלים ערבית מוקדמת ביום. אני מתפללתי היום ערבית מוקדמת. מי אמר שמותר להתפלל ערבית מוקדמת? וואלה, היו שם, אני יכול לעבוד, להראות לך, לצלם לך משהו, שופחה דשופחה של חבר'ה. אם לא המנהג וגם אני ישר עושים את זה. אם לא המנהג שהתפשט, היה אסור להתפלל מפלג. היה צריך להתפלל בצאת הכוכבים. ואדרבה, מצווה מן המובחר היום, גם היום, אפילו שיש לנו מנהג שמתפללים פלג, אבל המצווה מן המובחר זה בצאת הכוכבים. למה, אפשר להגיד את זה. ויש כאלה עד היום מחמירים. אולי יקרה לו משהו, כמו שאמרנו על המצוות, אולי יקרה לו משהו, זה צריך להתפלל ערבית. הרב, יש ימים בשנה, נראה לי, לא חששים לזה. שבנצח חמה עדיין יש חושך. בנצח חמה לא, בנצח חמה אין דבר לא, כזה. יש כאילו, מסתכלים בחוץ, עדיין רואים... בחורף יש אולי. איזו תקופה בשנה, בחושך, לא. משהו. בנץ? כבר הרבה לפני הנצח, אתה רואה יש כבר כבר אור מתחיל לפני להתבהר. הנץ. היום הרבה הייתי לפני לפני הנץ. לא, היום אור. כן, היום בטח יש לך... ממש לא. אבל יש הדליקו תקופה את האורות. מסוימת בשנה, בחורף, שאתה מגיע לנץ, אתה רואה חושך. בשבת שים אולי אתה פלאג. מבלבל בסליחות. מה? בערב שבת שים פלאג הרבה. ערב שבת, נכון, זה כתוב, כי יש עניין להוסיף מחול על הקודש, אתה צודק. אבל ביום רגיל, מרן לא מסכים, מרן אומר צאת הכוכבים, מרן אומר תפילת ערבית זמנה בצאת הכוכבים. אבל לכן, אי אפשר לקרוא את המגילה לפני הנץ החמה, ואי אפשר להתפלל לפני הנץ החמה, כי זה נראה לילה. אבל עדיין יש אנשים, משכימי קום, שהם לא יכולים לחכות לנץ החמה, פועלים, או אנשים שעובדים בשעה מוקדמת מאוד, אז זה לכתחילה עלות השחר בשבילהם. בשבילהם עלות השחר זה לכתחילה. הם יכולים לעלות אחר. מה? אלה שמתחילים להתפלל מוקדם, צריכים לדעת. ברוך שאמר, זה ברכה, נכון? אנחנו חותמים שם, ברוך אתה השם, מלך מעולל בתשבחות. זה ברכה. אי אפשר לברך אותה לפני עלות השחר. זאת אומרת, גם אלה שמתפללים מניין פועלים, צריכים לדעת. אי אפשר לברך את הברכה הזאת של ברוך שאמר לפני עלות השחר. גם לברך על תפילין אפשר וגם על טלית אפשר. לכן הם צריכים לדעת בדיוק מתי זה. וואו. 5 דקות אחרי עלות השחר, אז הם מברכים, מתעטפים. לא מקפידים על וזה. זה נראה לי. זה לא טוב. כי אני מה זה זוכר אותה שחר דוגמה היום? שהיינו... היום עלות השחר, יש שתיים. הייתי איזה מניין באשדוד, כבוד הרב. 4:40. טוב, יש שתי הישגים, יש פה מתחילים ב5:30 במניין פועלים. באשדוד הייתי מתחילים ב5. נו. וזה משמעותי כי אז תלוי. לא, בכלל אנחנו מניחים תפילין וטלית, מברכים עליהם בברכות שיוצר. אז כבר עברנו ברוך שאמר. לפני שאתה בא. אז באיזה שעה בירכו ברוך שאמר? כבר עבר, רק התפילין בירכו עליהם רק ביוצר. אז כבר עברנו, אמרו ברוך שאמר, אז מה, לא טוב זה היה? לא, השאלה אם עלה השחר. זה השאלה. כנראה שלא. כי לא עלה השחר, לא בירכו על תפילין. לא, זה לא קשור. יכול למה? להיות שהם- זמן יכול תפילין להיות זה לא בעלת לא, השחר? יכול להיות ששם הם רוצים לברך שם, שלא יהיה להם הפסק. הם לא רוצים בין המזמורים. הם רוצים לברך שם. היום מוקדם. כל טוב ושאול. אז לכן, מותר זה לברך לא שם אומר. תפילין בתוך המוצר? לפני. כן, אחרי השתבח עדיף. אחרי שאתה בא. כן, אחרי השתבח. אבל בין פרק לפרק גם אפשר, אבל עדיף שיוצר שמה, לכן בגלל זה הם מחכים לשם. כנראה ככה הורו להם, מי שאמר להם תעשה, זה לא, אין להם ספק שם הצדיקים. בסדר. אבל זה לא אומר, יכול להיות שברוך שאמר היה כבר אחרי עלות השחר. משהו כנראה. זה צריך לדעת. מניין פועלים חייב שיהיה זה. למה אנשים דווקא כאלה. למה אתה אומר דווקא את הברכה הזאת? כי עד אז זה לא ברכות, זה רק מזמורים. מזמורים. שם נכנס ברכה, ברכה חייבת להיות ביום. ברכות השחר וכל זה, זה לא מעכב שם בכלום? בחצות לילה, ברכות השחר. יש אתה ער בחצות לילה, תעשה ברכות השחר. אין בעיה. אם נשאר ער. אתה קם בבוקר, אל תברך, רק ברכות התורה. אם נשאר ער. אם חוזר לישון אתה לא מברך. לא, גם אתה רוצה לישון. כן? כן.
אתה רוצה לדבר ברכות השחר בחצות לילה. הגיע זמנם, זהו, ברכות השחר הגיע זמנם בחצות לילה. בבוקר הוא לא מברך עוד פעם, זהו. לא צריך. אם לא מה זה ישן. עולה, מה הוא עושה? מה, בן אדם, היה 12 רצף, אנחנו יכולים לגמור עם ברכות השחר? חוץ מברכות התורה. ברכות התורה זה אפשר? סיפור. ככה לעשות? רגע, בלי ש... אבל תקנו את זה על מה, ברכות תורה מנהגו אבל? של עולם, על הבוקר. לפי המקובלים, אם אתה עושה את זה בבוקר, לא עשית שום דבר. לא עשית שום דבר. הזמן של ברכות השחר זה בחצות לילה. ואם ישן? המקובלים עושים את זה בחצות לילה. ככה אתה עושה? אני לא. כי הרב עובדיה אמר לא לעשות את זה, לא בגלל, הוא אמר לא לעשות את זה בגלל שלא תבוא ותטעה ותחזור לברך בבוקר. אז לא, מנהגנו להגיד את זה בבוקר. מנהגנו להגיד את זה בבוקר. אבל אין שום בעיה, אם אדם רוצה להגיד את זה בלילה, נגיד לילות שהוא נשאר ער, כמו ליל שבועות, אם הוא ליל שנה נשאר ער. רבה. אם הוא שם... כן, אתה יכול לצאת מה בחצות זה לילה. באמת, ברכות השחר, לפעמים אתה רואה, זה חמור, נכון? אתה לוקח עברים, יותר אסורים, אתה כאילו זה אמרת, אתה חוזר לאחד שלפני, ואתה אומר את מה שאתה... לא, אם הוא הקדים, לא, יותר אבל- אסורים. הוא אומר ברכות השחר, נכון? ברוך אתה השם, ברוך אתה השם. הוא לא זוכר אם הוא אמר, תוקח עברים, או שהוא אמר מתיר אסורים. הוא אומר את... הבאת לו שאלה? מה שהוא לא זוכר, אז הוא מדלג. אם הוא עד איפה הוא מסופק. מדלג? למה? זה כל אחד... עד איפה הוא מסופק? עד איפה? ברכה שהוא מסופק בה, הוא לא צריך להגיד אותה. אם הוא מסופק, הוא אמר זוקף או סופק ברכות להקל. סופק ברכות להקל. סופק ברכות להקל. על כל פנים, רגע, אז על כל הברכות, אם אמרת, אז אתה יכול לחזור אחורה? לא, מה פתאום? רק בשלוש מסופק, האחרונות, נכון? לא, מסופק. בשלוש האחרונות זה רק יש את הסתר שלהם. אם אמרת, אתה יכול לחזור אחורה. איזה שלוש אחרונות? יש עבד, אישה, ו... השלוש האחרונות של ברכות השחר. שלא עשני אישה ושלא עשני עבד? כן, אז אי אפשר להפוך שמה. אם אמרת את זה, אתה יכול לחזור שמה אחורה. כן, נכון. כי אבל אם ב- הקדמת את המאוחר, כן. אז בכלל מתי ימנה. אבל ופה, בשניים אתה לא יכול, בקדימה אפשר לדילק את האחד. כן, כן, אתה ברור, יכול אתה לחזור. יכול לחזור כן. זה מתיר אסורים וזוקף כפופים, יש את זה, ובעבד ואישה. כאילו אם הקדמת את המאוחר, אז אתה לא יכול להגיד את המוקדם, כי זה בכלל מתי ימנה. אז לכן, מצוות קריאת המגילה ביום זה מעלות השחר. אבל האנשים שהם, כמו שאמרנו, הם צריכים לצאת לעבוד וכו', אז הם... איזה לעבוד? בפורים לעבוד? לא יודע, יש כאלה עובדים בכל מיני עבודות שהם צריכים לעבוד. אה. עבודות... תגובה, וזה, כן. ספקים חלב, משפחות. מותר לעבוד ביום הזה. לא רואה סימן. אדם ברכה. שעובד בפורים, הוא לא רואה סימן ברכה. ביום פורים, אני מדבר על יום פורים. בכסף לא רואה של- סימן ברכה. בכסף של אותו יום. כן, בכסף של אותו יום. אבל אם הוא עובד בדברים של אוכל נפש, או דברים שמותר לעבוד בכל המועד, אז גם בפורים מותר לעבוד. מסעדות, מאכלים, אני יודע מה, סופרים, צורכי רבים. צורכי רבים, הוא חייב לעבוד. צריך לשרת את הציבור, מה יעשה? בסדר, אז הוא יעבוד כל היום, יחלק את זה עם מישהו אחר, אבל צריך לעבוד, מה לעשות? יש דברים שחייב לעבוד בפורים. אז לכן זה. באופן כללי, אדם בפורים לא צריך לעבוד. גם יוצא יום ראשון שיעשה לו, איך זה נקרא? סוף ארוך. סופש ארוך. יעשה גשר. כן. על כל פנים, אומר מרן, וצריך להבין מה הכוונה של ההלכה הזאת. מבטלים תלמוד תורה לשמוע מקרא מגילה. קל וחומר לשאר מצוות של תורה, שכולם נדחים מפני מקרא מגילה, ואין לך דבר שנדחה מקרא מגילה מפניו, חוץ באמת מצווה וכו'. מה זה מבטלים תורה מפני מקרא מגילה? לשמוע מקרא מגילה. וכי לשמוע מקרא מגילה זה לא תורה? עיון. מבטלים תלמוד תורה לשמוע מקרא מגילה. זאת אומרת, אם לומדים עכשיו, אנחנו לומדים עכשיו הלכות, לומדים גמרא, סוגרים את הספר, מבטלים תורה, אומר יש מרן. פה סדר לימוד יומי קבוע. אבל אתה הולך ללמוד תורה, אז מה אתה הולך להתבטל? לא, אז... מה אתה הולך? אגיד לך, אני לומד, אני אפילו פטור מהתפילה. אומרים לו, לא, תבטל, אתה צריך לשמוע. בשעה הזאת יש לך דף ימי. יש עוד דף יומי, נו, אז בשעה מה? הזאת, תקרא את זה אחר כך, עכשיו תבטל את הדף ימי, תקרא את המגילה. שעובר מזה זה, לזה. זה. שעובר מזה לזה. מבטלים תורה. יש 10 דקות. נכון, מגיע- זה לא תורה. מה, זה לא תורה? אני לא הוא מבין. יוצא מהכולל מוקדם, אתה מגיע הביתה, הולך למגילה, לקח עוד חצי שעה. ההליכה אתה אומר. לא, כי... ההליכה, יפה. אבל לא, זה תירוץ אחד. וגם מה כן... זה מבטלים תורה? על ההליכה הזאת, עכשיו אתה צריך ללכת. כי פעם היו לומדים במקום אחד, מתפללים במקום אחר. אז עצם ההליכה, גם היום יכול להיות אדם לומד במקום אחד, מתפלל במקום אחר. ההליכה זה הביטול תורה. לא המקרא מגילה, זה לא מבטל תורה, אתה הולך ללמוד, אתה הולך לשמוע מקרא מגילה. זה הסבר אחד. כן, אבל בגלל זה סמכו אותה לתפילות. כדי שאדם לא יהיה לו את התירוץ הזה שהרב אומר. שמה? הוא ממילא הולך להתפלל.
יוצא מזה סמכו את באמצע. זה לתפילות, ואתה קדוש, לתפילת ערבית והזה, סמכו את זה לתפילה עצמה. זה נכון. לא שעכשיו קבעו לו זמן מסוים, באמצע היום, תגיע לפה, קוראים מגילה. כן, אבל למה אתה אומר לי ביטול תורה? למה אתה אומר לי ביטול תורה? לא, מה שכבודו אמר, שכאילו עכשיו מקימים אותו ללכת למקום מסוים, אבל לא מקימים אותו סתם, מקימים אותו לתפילה, ועל הדרך הוא שומע מגילה. נכון, אבל סוף סוף הוא יכול להתפלל גם אחר כך. אז עכשיו ההליכה הזו זה בשבילו ביטול תורה. זה הסבר אחד, אבל הסבר שני, מגילה זה דרבנן. וזה מוסר השכל. מגילה זה דברי עיון, קבלה. עיון. ולימוד תורה זה הסבר דברי שני. דאורייתא, לא? הסבר שני, מה זה מקרא מגילה? מה, אני לא לומד תורה? תגיד לי מה עכשיו אתה קורא את המגילה, עכשיו סתם, זה אתה לא פותח מגילה. דאורייתא. זה לא תורה? זה לא דאורייתא. אז מה זה? זה דברי קבלה. עכשיו מה אמרתי. זה קשור? מה זה קשור? אבל המצווה לימוד היא- תורה זה לא משנה מה אני לומד, אני קורא תהילים. לא, אבל אם אתה לומד לימוד אני תורה... קורא תהילים. תהילים. אני קורא חומש, אני זה לומד לא מה גמרא, שאתה- זה אותו דבר. מתי שאתה מפסיק. לא, זה אותו דבר. תורה שבעל פה, תורה שבכתב, לא משנה, הכל אותו דבר. זה תורה. אבל תירוץ שני, ומזה ניקח מוסר השכל, לכל אחד, מבטלים תלמוד תורה לשמוע מקרא מגילה, זה ביטול תורה באיכות. כי אם אתה עכשיו לומד גמרא, או הלכה, שמיום שחרב בית המקדש אין לו לקדוש ברוך הוא אלא 4 אמות של הלכה. 4 אמות של הלכה. התירוץ שם לא. לימוד ההלכה זה מעל הכל. לימוד ההלכה זה מעל הכל. מעל הכל. אז לא שמעתי שיש דרגות. עכשיו אתה לומד הלכה. אומר לך, שמע, הגיע הזמן מקרא מגילה. זה ביטול תורה. למה? כי אתה יורד בדרגה. מה אמרתי? אתה עכשיו עוסק בדברים בהלכה. אתה הולך, או גמרא, או משנה, ועכשיו אתה הולך לקרוא מקרא מגילה, שזה ירידה באיכות, כי מקרא מגילה, סוף סוף אתה לא לומד מזה שום דינים, כלום אתה לא לומד מזה. זה מה שאמרתי לך, הרב. אז זה דברי קבלה, אין בזה כלום. אתה עכשיו לא מוציא נמצא דברי קבלה. תורה, שזה דאורייתא. לא, גם אם זה היה מדברי קבלה ויש בזה הלכות, אז זה היה בסדר, זה לא היה ביטול תורה. כמו שאמרת, זה שופרה, זה יותר... כן, כי אתה לא לומד מזה שום דינים. כלום, מה אתה לומד מקרא מגילה? מה לומד? לומד דורס. לדבר עם השם. בסדר, אבל שיש אתה פה... בעיה עם מי מדברים. אבל תראה, מפה לומדים מוסר השכל. גם אחשוורוש. עופר, אדם יש לו אפשרות ללמוד עכשיו הלכות. הוא קורא תהילים. מפה נלמד שזה נקרא סוג של ביטול תורה. לא שלא תקרא תהילים, תקרא תהילים. כולנו צריכים תהילים. בפרט עכשיו, במצב שאנחנו נמצאים, כל אחד חייב לקרוא תהילים, לפחות כמה פרקים ביום. אבל באיכות אתה יורד, כאילו. לימוד הלכה, לימוד גמרא, זה מעל הכל. אתה לומד דינים, אתה מתחזק, אתה יודע עוד דברים, אתה... זה, אם אתה הולך עכשיו לקרוא תהילים, או שאתה הולך עכשיו לגרוס זוהר, לא שחס ושלום אני מזלזל, חס ושלום, כן? שגם צריך את זה וגם את זה, אבל באיכות, באיכות של התורה, אז לימוד הלכה, או גמרא, או משנה, הוא מעל הכל. כי אתה מבין משהו, אתה לומד, אתה לוקח איתך משהו. כשאתה קורא זוהר, כשאתה קורא תהילים, אז אתה לא לומד משהו. אתה עושה דברים אחרים טובים, מקרב את הגאולה, הכל. אבל זה נקרא ביטול תורה סוף סוף. לעומת לימוד ההלכה. מחילה, באיזה גיל אברהם אבינו נולד בן יצחק? תעשה מחילה, באיזה שנה? 100. היום נולד למישהו ילד בגיל 88, חרדי, ראש כולל. היום. כל המפרסם את זה בכל הארץ, ראיתי את התינוק. נו, מה זה, מה הבעיה? השתבח 800, תראה מה זה כוח של תפילה. כן. לא, עזוב את זה, זה לא הנס, האישה זה הנס. לא, אישה 55. נו, אישה גם נס. בלידה טבעית 55, אתה יודע מה מה זה? זה 55? מה יש לך? אתה 88, איך בכלל הוא יודע מה לעשות? אישה בגיל שמע, אתה עזוב 55. אותך, נו. שהבן שלו יהיה בר מצווה, הוא יהיה בן 100. יואו, וואי וואי וואי. כמו אברהם אבינו. הרב, יש גם כאלה איזה לימוד, יופי. שהלימוד גמרא לא היה לו בנים, גם אין לו ילדים. הוא יותר בעיון, איזה המגילה הוא פחות אין לו בעיון. ילדים. נכון, זה מה שאמרנו, באיכות. לא באיכות, בעיון. זה אותו דבר. יש יש לו אישה בעיון. כרגיל, בת 55. אדם לומד גמרא, זכה. שתיים לומדים גמרא. הוא לומד בעיון יותר, הוא לומד פחות בעיון. כן, איכות, איכות, איכות. כן, הרב, אני חושב שאתה אין תגיד לך משהו. בגיל 88, נו. כשהרב אומר בעיון, כשהרב אומר באיכות זה משהו אחר מבחינת ההלכה. אני אומר משהו אחר. אני אומר משהו אחר, שמבחינת העיון, אדם לומד גמרא עכשיו. ויכול לומד יותר בעיון, נקרא ביטול תורה. נכון, נכון, זה מה שאמרתי. לא, איכות, לא. עיון, איך שתקרא לזה. הוא מוריד באיכות שלו, הוא מוריד בעיון, כן, הוא מוריד כן. ברמת בגלל הלימוד. כן. לא לכן זה נקרא אז מבטלים מה תורה. הטעם באמת, מה הטעם באמת כי מצווה בשעתה חביבה, זה עכשיו הרצון השם, שנקרא את המגילה, נשמע מגילה ולא נלמד תורה. לא, היית אומר כמו שיש תדיר, כל דבר, הזמן היית שלו, אומר כל תדיר. דבר והזמן שלו. אתה היית אומר אבל תדיר סוף שלא סוף תדיר. זה כן ירידה באיכות של הלימוד,
אם אדם יכל ללמוד הלכה או גמרא באותו רגע. לשעות זה תירוץ, יותר- שאני אומר אותו לפי מה עכשיו שהרב בתפילה, אומר, למה לא היית ילמד אומר מה תדיר בחיים? ושלא תדיר, לא, יש שיעור לא, תורה. לא, הוא צריך למה ללמוד. שאני אבטל אותו? יש לי תדיר ולא תדיר, תראו שורה, שיעור תורה. היית אומר למה שאני אבטל אותו, שיעור תורה. היית אומר תדיר ושלא תדיר, אבל כשאומר לך לא, אפילו, תעשה סדר. אחי, לא, אתה מפסיק והולך חייב ללמוד כל שזה התורה. לא תדיר ותדיר. מבחינת שעות מה אתה אולי, אומר על זה? כמות. אתה מקבל את זה? כי זה הזמן עכשיו. זה. יכול זה הזמן של יכול המצווה. לשאול את זה בעבודה. בעזרת השם, נוסיף את זה. הרב, שאלה לא קשורה, יש אפשרות לעשות 7 ברכות עם 7 זה כבר ברכות על עבודה. מזונות?